אז היי לכולם ויום שישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. האמת שבעיקר איזה כיף, שסוף סוף אני יכולה ככה לשבת ולדבר איתכם. די הרבה מכם לא רשומים לערוץ הוולוגים שלי ולכן לא יודעים את החדשות הכי מרגשות שקרו ערוץ הוולוגים שלי בתקופה האחרונה, והיא שבעצם הודעתי לכם שאני משיקה מוצר. אז כן, בעצם בערוץ הוולוגים שלי סיפרתי לכם שאני ביחד עם חברת ספרינג המדהימים, שאנחנו ככה באיזשהו שיתוף פעולה מאוד צמוד בשנים האחרונות, סוף סוף החלטנו עכשיו לעשות שיתוף פעולה. סוף סוף החלטנו עכשיו לעשות איזשהו שיתוף פעולה שהוא משהו טיפה יותר גדול, והוא משהו שמשלב גם אותי וגם אותם, וליצור מהם בעצם משהו ביחד. ספרינג, אני בטוחה שכולכם כבר מכירות, כי חפרתי על החברה הזאת כל כך הרבה, בגלל שאני באמת כל כך כל כך אוהבת אותה בשנים האחרונות. היא חברה, בעצם מפעל ישראלי, שמייצר סוגים של ריחות שמגיעים בעצם גם בצורה של פסמים, וגם בצורה של סבונים, וגם בצורה של נרות, וגם בצורה של קרמים, וכו וכו, כל הדברים האלה. בעצם לפני כמה חודשים ספרינג פנו אליי והציעו לי את השיתוף פעולה הכי מרגש שיכולתי לחשוב עליו אי פעם בחיים, ואני לא מאמינה שאני הולכת להגיד את זה. כאילו בכל פעם שאני מדברת על זה אני מתחילה להתרגש, וכאילו אני עוד שנייה בוכה מהתרגשות מהדבר הזה. אבל בעצם אנחנו הולכים להשיק ביחד נר, שהוא בעצם יהיה נר של ספרינג בשיתוף פעולה עם מיסרן, ככה שיתוף פעולה של שני הגופים האלה. וככה כחלק מההחלטה שלנו של מה עושים ואיך משיקים כזה דבר, אז בעצם החלטנו ביחד, זה משהו שהיה לי ממש ממש חשוב לעשות אותו, שכל התהליך של הבחירה של הכל, מהריח של הנר ועד הצבע והעיצוב וכל הדברים הכי קטנים, אז בגדול הכל החלטה שלי ביחד איתכם. אז כרגע אין עדיין אפילו ריח שבחרנו לנר. יש למעשה לידי, יש כרגע חבילה שבה יש סמפלים, חלק מהסמפלים של הנרות שאני קיבלתי. בעצם חלק כבר פסלתי כי אני לא אהבתי אותם, אני לא מתכוונת להוציא לשוק משהו שאני לא מתחברת אליו. אבל מה שיש כאן זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 שנשארו. ובעצם כל מי שצופה כבר בוולוגים שלי בוודאי ראתה כבר, נתתי כבר לכמה וכמה חברים שלי להריח את כולם, לעמית ולאמילי ולאמיר ולפרדי וליאנה נתתי היום להריח את כולם, וככה כל אחד נותן לי את הפן שלו ואת מה שהוא חושב. וזה כזה מוזר לראות איך כל בן אדם מגיב כל כך שונה לכל ריח, כי באמת על טעם ועל ריח, כאילו אין מה לעשות, כל אחד באמת יותר מתחבר לדברים אחרים. אז זהו, אני רק רוצה להגיד שאם אתם רוצים להיות חלק מהתהליך ובאמת כזה לעזור לי לבחור את העיצוב, לעזור לי להחליט על הריח וכל הדברים האלה, אז הכל יהיה בסדרה של ולוגים, ממש בפלייליסט כזה של ולוגים בערוץ הוולוגים שלי. ואם אתם פחות בעניין של זה אבל פשוט מעניין אתכם התוצר הסופי, הנר עצמו, אז כמובן שברגע שנשיק אותו אז אני אודיע על זה גם כאן. אני רק רציתי לשתף אתכם בתהליך הזה שלי, כי זה אחד הדברים, אם לא הדבר הכי מרגש שיצא לי לעשות מאז שפתחתי את הערוץ הזה, והכל בזכותכם, בגלל זה אתם גם חלק מהתהליך הזה, כי בלעדכם שום דבר לא היה קורה. אני יודעת שהעניין של הריח זה טיפה מוזר לנסות לעזור דרך האינטרנט, אבל אחר כך עם הייצוא ועם הכל, זה לגמרי יהיה משהו שאתם תוכלו לעזור לי איתו. מעבר לככה הודעות על דברים מרגשים, אז יש לי עוד הודעה אחת ממש ממש מרגשת שרציתי לספר לכם עליה, והיא שאני בטוחה שהרוב הגדול שלכם כבר כולם הגיבו לי על זה, אבל המון המון אנשים ראו את השיתוף פעולה שהיה לי ולראש אחד שיצא לאוויר בימים האחרונים. האמת שצילמתי אותו ממש ממש מזמן, זה היה עוד לפני שטסתי ללונדון, וככה צילמנו סרט והיה ממש מרגש ובכיתי בטירוף תוך כדי, וערכו את זה כאילו בכיתי ממש ממש קצת, אבל לא, תאמינו לי, בכיתי מלא. ובגדול מה שזה, כל העניין הזה, זה איזשהו פרויקט ממש ממש גדול של ראש אחד בשיתוף עם אובה להעצמה נשית, וכאילו אני לא יודעת אם לקרוא לזה העצמה נשית, כי הם פשוט לוקחים נשים שהן כבר עוצמתיות ופשוט מפרגנים להם. יש בפרויקט הזה ילדות שהן מאוד קטנות ונשים שהן יותר בוגרות. ראש אחד כבר פרסמו לפני כמה זמן את הרשימה של כל הבנות שמשתתפות בזה, ויש שם בנות שממש ממש ממש כאילו שממש אני מתה כבר לפגוש אותם, כל מיני שני חזן וקים אזולאי, ואני חושבת ש
טיילור, אני לא יודעת להגיד לכם בדיוק, אבל בקיצור אני אשאר לכם לינק לדבר הזה, כל הפרטים הם באתר של ראש אחד. זה ממש ממש מרגש אותי לספר לכם על זה, כי בסוף הפרויקט הזה, אחרי שכל הסרטונים של כולם התפרסמו לאוויר, אז בעצם הולך להיות אירוע שבו אני וכל הבנות האלה נשתתף, ובעצם הולכת להיות פעילות באתר של ראש אחד. מי שישתתף בפעילות הזאת באתר של ראש אחד בעצם יוכל לבוא להשתתף איתנו באירוע, יוכל לבוא ולחגוג איתי. אז ככה, זה בעצם הודעה שלי אליכם על איזשהו סוג של מפגש שלכם איתי ועם עוד מלא בנות אחרות שאני מעריצה אותן באופן אישי, אני מתה לפגוש אותן. אז כן, זהו, בעצם לכל מי ש... אני אשים לכם לינקים למטה לכל מי שירצה לראות את הסרטון, יש גם בפייסבוק שלי, גם כמובן באתר של ראש אחד, וכל מי שירצה להשתתף בפעילות באתר של ראש אחד, אז בעצם מבין הזוכים בו תהיה ממש מין מסיבה, מפגשון, ביחד איתי ועם כל הבנות המדהימות האלה, וזה ככה משהו ממש ממש מרגש שרציתי לספר לכם עליו, כי אתם כל הזמן מבקשות ממני מפגשים, ועכשיו זה הולך להיות מין מפגש כזה, אבל מושקע ממש, כאילו זה הולך להיות... נראה לי אירוע מדהים, שאני ממש ממש מתרגשת לקראתו ואני ממש מתרגשת לפגוש אתכם ממנו. זהו, בגדול אני מרגישה שזה כזה מין סתם סרטון הודעות כזה, אבל כאילו אחרי כל הסרטונים האחרונים בערוץ שלי של השגרת בוקר והשגרת ולנטיינס, כאילו הרגשתי שחסר לי לשבת ולדבר מול המצלמה וכזה להודיע לכם על כל הדברים הכל כך מרגשים שקרו בשבועות האחרונים, וכאילו הערוץ הראשי שלי לא יודע מהם, וזה הכי הזוי. זה הכי הזוי, כי בעצם בזכותכם הכל. אני ממש מקווה שתתרגשו ביחד איתי בכל התהליך הזה, שתרצו להשתתף בפעילות של ראש אחד ולבוא לפגוש אותי ועוד מלא בנות מדהימות, ושכמובן תרצו לקחת איתי חלק בכל התהליך של העיצוב והשקה של הנר, גם אם לא תרצו לקנות אותו, זה ממש ממש בסדר, באמת. זה לא משהו שתרגישו חובה לעשות אותו או משהו כזה, אבל גם אם לא תרצו לקנות אותו וסתם תרצו לתת את הדעה שלכם לגבי עיצוב, לגבי ריח, הדברים כאלה, אז אני יותר מאשמח. בסופו של דבר זה שלכם בדיוק כמו שזה שלי, בלעדיכם אני כלום, באמת. וזהו, אני באמת רוצה להגיד לכם תודה על הכל, תודה על זה שהבאתם לי את ההזדמנויות המדהימות האלה שאני משתתפת בהם, כי זה דברים שאני לעולם בחיים שלי לא יכולתי להאמין שאני אהיה במקום כזה. כאילו, לא יודעת, הרבה פעמים בחיים שלי דמיינתי איך אני הולכת ועושה דברים ומשיקה דברים ועושה ליינים וקולקציות, אבל בחיים לא חשבתי שבאמת יגיע היום הזה, ואני עוד שנייה מתחילה לבכות. אני פשוט רוצה להגיד לכם תודה, באמת, ממש ממש תודה מעומק ליבי. אני יכולה רק לקוות שתבואו לקחת חלק ביחד איתי. אני אשים לכם לינק לפלייליסט של הנר, של כל הוולוגים שעלו עד עכשיו מההשקה של הנר, גם על זה שהודעתי לכם על זה, וגם על זה שהלכתי להביא את הנרות והריחוכים של כל החברים שלי וככה הדעות שלהם. זהו, אני אוהבת אתכם בטירוף, ואני מקווה שאתם מתרגשים ביחד איתי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!